לנו את הכל, אנחנו באים לשלוש תנוחות מסכמות שסוגרות לנו את הכל. באים לישיבה מזרחית, וכמובן, אם יש לוטוס אז לוטוס, אבל נתחיל עם ישיבה מזרחית. וכרגיל אנחנו בראשית המזרון. אנחנו לוקחים ידיים אחורה, שאיפה, פותחים, ויורדים קדימה, נשיפה. נשארים פה 5 נשימות. כשהראש משוחרר למטה והחזה פתוח, עולים בשאיפה למעלה, ובאים לישיבה עם ידיים על הברכיים, כשסוגרים את האצבע והאגודל זה מודרה. אוספים את הבנדות פנימה, מתרכזים פה מספר נשימות, בין 5 ל-20. ואחרי זה אנחנו נושמים נשימות מהירות, שקוראים להם קפלבאטי. אני שמה לב, כל הריכוז שלי הוא במניפור הצ'קרה, במקלט השמש. הידיים לצדדים, אקסטרה בנדות. ומה שאני עושה, אני בעצם נושפת נשיפות מהירות וחדות ורקות, אוקיי? והמטרה היא בעצם להגיע שוב למרכז ולהתחיל לנער את האנרגיה שכלואה שם, כלומר לתת לזה פיניש. אם בהתחלה עשינו קריאות, כן? עכשיו עושים קפלבאטי כדי לסגור את המעגל. כזה, נראה לכם מקדימה, סנטר פנימה, עורף ארוך, בנדות אסופות. תסתכלו על הבטן. תפיחות קלות, אוקיי? ואחרי זה לוקחים שאיפה עמוקה, ובאים לשכיבה על הגב, לשווה אסנה. כמו שאמרתי בהתחלה, שווה אסנה זו תנוחת הגבייה. אנחנו שוכבים בנחת, נראה לכם איך. כשהרגליים משוחררות לצדדים, ידיים משוחררות, עוזבים הכל, משחררים בנדות, משחררים נשימה, אוקיי? ונותנים לכל המערכות שלנו להירגע ולספוג, כן? את האנרגיה, את הפרנה, את הכוח החיים. כי מה שאנחנו עושים כל השיעור, אנחנו לשים את הגוף והנפש מבפנים ומבחוץ, נושמים, פותחים, מרווחים. המערכת האנרגטית של הגוף נפש הזאת היא נפתחת. ואז מה? אז אנחנו שוכבים על הגב ומאפשרים לפרנה, לכוח החיים, להיספג בכל תא, בכל רקמה. ואז יוצאים מהתרגול חיוניים, ערים, שמחים. יש התרוממות רוח. עכשיו, גם הגוף נח, כי תכלס בסופו של דבר, התרגול הוא גם פיזי, ואנחנו חייבים לתת את המנוחה הזאת. ואני מדגישה את זה, כי לא תמיד יש לנו סבלנות. עכשיו, אני לא אמרתי למנוחה של חצי שעה, בסך הכל 5 דקות, ואולי גם 10 דקות, כמה שמתאים לכם, זה חשוב מאוד. אם לא נעשה את זה, לאורך זמן עוד תרגול ועוד תרגול ועוד תרגול, התרגול יתיש אותנו ולא ימלא אותנו. אז סיימנו עכשיו את האסנות סיום. מה שאני אבקש מכם זה מספיק להיום, עשינו המון. אם עשיתם את הכל, את כל התנוחות, זה מעל ומעבר. בפעם הבאה שאתם ניגשים, אתם כבר יודעים את התנוחות ותמיד תוכלו לחזור אליהם. אתם באים ואתם עושים את התרגול הרציף האיטי. אוקיי? אנחנו עושים, יש כמה תרגולים רציפים, שהראשון ביניהם הוא עם הרבה הסברים, ואותו כדאי לעשות בפעם הראשונה, ואולי לאמץ אותו לתקופה הקרובה. ואחרי זה לעלות שלב בתרגול רציף שהוא פחות מתומלל. יש יותר תנועה וזרימה והקשבה. ואחרי שהתרגולים האלה יושבים אצלכם טוב בגוף, אתם ממש ככה זורמים אליהם בקלות ושמחה, זה השלב לעבור, זה הזמן לעבור לשלב הבא. ואני מאוד מבקשת, לאט לאט, כל החיים לפנינו. זה תרגול שהוא אינסופי, אין לאן להגיע. ואני מוסיפה עוד ועוד ועוד סרטונים ועוד ועוד שיעורים. אז איזי, בסדר, מבטיחים לי? אז תודה רבה ונתראה בתרגול הרציף מברכות השמש ועד הסוף.